בוקה בוקה, והסוד הראשון הוא בבית חולים, בקומה -1. כשהגעתם, אתם מזיזים את זה, ואז יש לכם פה את הכפתור, אתם לוחצים. ואז פה יש לכם גם כפתור איפה שהמחשב, אתם לוחצים עליו, שהוא יהיה זוהר. ופה אתם מתקדמים. ואז כאן, איפשהו, רגע. אתם תראו פה איפשהו כזה כפתור, איפה הוא? אני עכשיו, כאילו, רגע. אמור להיות כפתור כזה, עוד אחד, טוב. יש פה כפתור, אני יודעת. הנה כאן יש כפתור, אתם לוחצים בלוקר הזה. בואו נראה, בינתיים הופלו רק 3 כפתורים וחסר לנו 2. אז כאילו אחד פה מאחורי הציץ. ויש עוד אחד שזה פה. ועכשיו זה מופעל. עכשיו נפתח, וכאילו פה זה נפתח כזה, יש פה יעלום, יש פה כזה, יש פה כזה, ויש פה כזה. ופה זה כאילו אישור וכזה, ככה זה מראה. קיצור. הסוד הבא הוא בקניון, אתם נכנסים בקומה השנייה. עכשיו שהגעתם לקניון, אתם הולכים עד הסוף. ויש לכם פה כזה. אז אתם הולכים לשם, יש לכם פה כרטיס ואתם לוקחים אותו פשוט עד הסוף, כאילו למקום שבו ראיתם. מכניסים ואז נפתח כאן מקום. ופה יש פתק עם 218. אז אנחנו עושים פה 218. ואז 8 כזה, ואז זה כזה נפתח ויש לכם פה מלא כסף ויהלומים ודברים וכולי. באולם הזה יש בפארק מים, פה באמצע אתם לוחצים בפארק, יש סוד. אתם הולכים הצידה ואז כאילו יש לכם פה ילדה כזאת, אתם מציצים אותה ואתם מסדרים את כל הפנינים והכל לפי הצבעים. ואז אתם הולכים פה בסוף, מראים את הקרב, וכאן יש עוד אחד. וכאילו אתם שמים אותו פה, ואז כזה התמנון יעלה לכם. ופה יש את כובעים כזה, וכזה יפה. עוד הבא הוא פה, במקום הזה, איפה שהקפקייק, אתם נכנסים בקומה הראשונה. אז כאילו כאן אתם מורידים את התמונה ויש לכם כפתור, אז פשוט תלחצו עליו. ואז יש לכם כפתור בהמשך, שזה פה, אתם מרימים את זה. ולוחצים ככה. יש פה את הכפתור, אתם לוחצים עליו, ואז אתם הולכים בסוף. מזיזים את הקופסה הזאת ולוחצים על הכפתור. וכזה נפתח לכם פה, ויש פה סתם דברים כזה חמודים, וגם פה יש כסף. הסוד הבא, יש 2 סודות במקום אחד ברופא שיניים. לפני שאתם נכנסים מה שאתם רוצים, תעשו חושך, כי אתם תצטרכו באחד מהסודות שהם חושך. פה אתם לוקחים אחת מהמברשות ומצחצחים לו את השיניים. יש לכם פה כזה עכבר חמוד וכזה יהלום. ואז אתם הולכים פה בסוף, לוחצים על הכפתור, יש פה פיית שיניים. אוי, זרקתי אותה. בטעות. אז כאילו בטעות זרקתי את הפייה. אבל אם אתם נותנים לפייה לאכול, נגיד שן, כזאתי, אז היא מביאה לכם כסף. ואם אתם נותנים לה לאכול כסף, אז היא מביאה לכם שן. אז אם אתם רוצים שיניים ואין לכם, אז פשוט תעשו את זה. עוד הבא נשאר פה, וזה במקום כאן. יש פה נראה לי 2 סודות. טוב, נתחיל מאחד. פה יש כזה, אחד רק אומרת. וכאן בסוף, כאילו אתם רואים פה כזה משהו מוזר, אז תפתחו. ואז יש לכם מלא קישוטים כזה יפים וכזה ממש יפה. הסוד הבא נמצא באולם הזה. בקומה הראשונה של הבריכה, אתם פשוט תראו. נראה לכם ככה, אתם כזה הולכים עד כאן כזה, עד פה. ויש לכם כזה ריבוע כזה כחול, אז תלחצו עליו, ואז תלחצו על הכפתור. זה מראים לכם, ויש כזה כושר, לא. ויש לו משקולות חמודות וכזה, וזה גרם. זה פשוט גרם, וכאן יש לו משטח כזה. תראו, זה חמוד. וכאילו, פשוט ממש חמוד. טוב חברים, מקווה שאהבתם, תנו בלייק ובעוקב ובמנוי.
כי כל עוקב שלכם משמח אותי ונותן לי עוד יותר מוטיבציה לעלות סרטונים. וזהו, ביי יוש.